היי, אני מוטי טיטמן, מסעדת מלגו מלבר. לכבוד ראש השנה אני רוצה ללמד אתכם איך להכין מנה דג שתדעים את האורחים שלכם. יש לנו כאן את הקוביות של הטרטר אינטיאס, ולתוך הטרטר אנחנו נעשה את הסלטון הזה, עשבים קצוצים של פטרוזיליה, ננה ובצל ירוק, צ'יל ירוק חריף. לקחנו צלחת שרוחה לחלוטין, את התערובת הזו אנחנו מניחים בצד של הצלחת, מעליו אנחנו מפזרים שקדים פיקנטים, סידרנו את זה ממש מעל הדג, את זה נשלב עם קולורבי, שאנחנו נפרוס אותו דק דק דק. אנחנו בעצם יכולים לקפל את הקולורבי וליצור מין מניפה. אני רוצה להסתיר את כל הסלט הזה מתחת לקולורבי. כאן יוגורט אנחנו שמים בצד הזה של הצלחת. אני מוסיף עוד קצת דפים של קולורבי, וזהו, יש לנו פה את המשחק היפה הזה של הצבעים, וזה חוויה מסחררת.